ופתאום, למחרת, דופקים בדלת ואומרים לי, הרמן, אתה ישן? לא. אתה שמעת את החדשות? לא. מה יש בחדשות? בחדשות יש שלא רחוק מכאן, איזה 70 קילומטר, שחררו מחנה ברגן בלזן, ושם יש הרבה עקורים, כן, והרבה מתים, כן, ואנחנו צריכים לראות, כן, אולי הקרובים שלנו שם. קמתי תכף מיד, ושאלתי איפה זה ברגן בלזן, כן, אז אמרו לי איפה זה, אבל האנגלים אמרו לנו, אתם מגויסים, אתם לא יכולים ללכת לשום מקום, אנחנו נראה מה לעשות איתכם. כי הם תפסו אתכם כחיילים. כחיילים, אנחנו היינו חיילים, כן. הבנתי. שחררו אותנו ואנחנו חיילים, כן. ועכשיו, כן, עליהם היה לדאוג לנו, כן, מה לעשות, כן, כן. אז אמרתי לקולונל אחד שהיה מפקד, אמרתי, אדוני קולונל, כן, תבין דבר אחד, אנחנו היינו 4 שנים בשבי, כן. אנחנו שמענו על כל מיני דברים שהרגו את ההורים שלנו, כן. אולי נשארו, כן, אולי ילדים, כן. אנחנו לא שקטים ואנחנו לא מסוגלים לעשות שום דבר. אנחנו שמענו, יש פה מחנה כזה, אנחנו רוצים לראות אם יש מישהו מהקרובים. הוא הסתכל עליי, הוא אמר, פאדרה, ככה הם קראו לרב צבאי, פאדרה, אני נותן לך ג'יפ עם ליווי של 2 חיילים. לקחת את הג'יפ, כיוון ברגן בלזן. בדרך כבר ראיתי סימנים. טייפוס דנג'ר, טייפוס דנג'ר. מה זאת אומרת? טיפוס, טיפוס, סכנה. היו שלטים? שלטים. התקרבתי, כן. וכשהתקרבתי, ראיתי בניינים גדולים. אז אמרו, לא, זה בניינים, כן, של החיילים שהיו פעם הגרמנים. קצת עוד 2-3 קילומטרים, שם המחנה הגדול. התקרבתי, ואז ראיתי, כן, חייל, ושאלתי אותו, כן, זהו המחנה? הוא אמר, כן, כן. אמרתי, אני רוצה להיכנס. הוא אמר, לא, אדוני. אמרתי, הנה, יש לי אישור, כן, מהמפקדה. זה לא עוזר, אתה צריך, כן, אישור מהמפקדה פה. פה לא נותנים לאף אחד, פה אנשים מתים, פה טיפוס. אז הסתכלתי ואמרתי, פתאום יש פה איזה פאדרה, יש פה איזה כומר. הוא אמר, כן, פה בצריף הראשון. אמר, מומנט, אולי יש פה גם רב? הוא אמר, כן, יש רב. אמרתי, אני מבקש שיבוא הרב. אז ראיתי אותו רב, יצא, אנגלי, פועים. 10 הדיברות ומגן דוד, אני חשבתי שאני נפל, כן, על... אחרי, כן, 4 שנים אני רואה יהודי. ואני... אז הוא שאל אותי באנגלית, who are you? אז אני אמרתי, ואני... הוא הסתכל עליי כנבח, כן, אני הייתי בסמרטוטים. אז הוא אמר לי, כן, אז אמרתי לו, תראה, אני רב, כן, היינו 450 קצינים, כן. ואנחנו פה ופה, ושמעת על ברגן, ואני באתי לעזור. אז הוא הסתכל עליי לעזור, כן, בבקשה, תיכנס. אז נכנסתי לצריף, תכף מיד הראשון, ושם ראיתי את התמונה הבאה. כומר אחד קתולי, לפי לבוש שלו, יושב ובוכה. ורב סרן אחד עם מגן דוד, גם כן יושב ובוכה. והסרן הזה שהכניס אותי. אז אמרתי, מה קורה פה? אז אמר לי הסרן הזה שקיבל אותי, אתה יודע מה? תיכנס ותראה ותחזור. ואני נכנסתי תכף מיד לצריף אחד, ופה ברגע שנכנסתי, כן, הסרחון הזה הנורא, שלדים על שלדים, כן, לא יכולתי, שמעתי רק שאחד צעק הרמן, אחד כן אמר הרמן, כלומר מישהו שהכיר אותי אולי מיוגוסלביה, כן. יצאתי תכף מיד, אני מתאר בספרי, כן, זה לא היו אנשים, זה רק ראית, כן, עיניים יוקדות, כן, לא היו מספיק מיטות, אז
אז גוף אחד על הגוף. הם לא ישנו על מיטות, על מה הם ישנו? מה? על מה הם ישנו? על משהו, כן, שאני לא יכול כן להגדיר אפילו כן מה זה, כן. על הרצפה? על הרצפה, כן, וזה, ואחד על השני, כן, זה היה משהו, וסירחון, כן, היום ונורא, כן, כן. אז יצאתי, כן, ואמרתי, מה אתם יושבים, כן, תבואו, תזרו, איפה החיילים? כן, אני הייתי בהלם, כן. אז אמרו לו, תראה, אדוני, כן, החיילים התקדמו כבר, כיוון ברמה, המלחמה לא נגמרה, לנו אין חיילים. איזה תאריך זה היה? זה היה ב-15 לאפריל. 45. זה היה... אז אני אמרתי, כן, אבל אני רואה פה חיילים, כן, כן. אז אמרו, כן, זה הונגרים, כן, שאנחנו תפסנו אותם. אז אמרתי, תתנו לי את ההונגרים, כן, ואנחנו צריכים לגבור אותם, לגבור אותם, צעקתי, כן. וככה התחלתי עם ה... גופות האלה, לקבור אותם, לקבור אותם, לקבור אותם.